שלום לחבר הכנסת ניסים ואטורי, גם חבר בוועדת חוץ וביטחון וגם מתגורר בעצמו עם משפחתו בגולן. הבוקר אנחנו מתעוררים למתח מאוד כבד על רמת הגולן, והממשלה לא כל כך נוקטת צעדים בתגובה. אני חושב שהגיע הזמן לקוט בחיזבאללה, אי אפשר כבר להמתין בצורה כזאת. אני בבוקר היום בקבוצה המשפחתית ביקשתי מהבנות שלי להתפקד, איפה כל אחד נמצא, ילדים אני יודע, מעבר לאלה שבצבא. ונגמר כבר האורך רוח, איפה הקו האדום שדיברו עליו? אני יודע שדובר על, שר הביטחון דיבר על קו אדום, על קו אדום, אנחנו כבר בקו סגול, כבר נגמר הקו האדום, אני לא יודע איפה נמצא הקו האדום של, של ראשי המערכת הביטחונית. צריך להגיע ולתקוף גם את חיזבאללה כבר, להשתיק את הדבר הזה. אנחנו מדינה ריבונית, יש, נסראללה מרגיש עכשיו מלך העולם, והגיע הזמן שישראל תראה באמת, אם אנחנו גיבורים כל כך ואנחנו חזקים ויש לנו צבא חזק, הגיע הזמן תת גיבול לחלי צהל, תנו לצהל לנצח. תספר רגע באמת איך זה להתגורר בגולן בתקופה האחרונה. תשמע, הנחישות של אשתי להישאר שם גם כי היא עובדת באזור ובכלל. אני חושב שכן, תושבי הגולן מאוד חזקים, אנחנו חזקים שם כמובן, אבל אני חושב מה שקורה בצפון בכלל, בקו העימות, אנחנו רואים את האזרחים שם ואת הילדים כבר מגורשים מבתיהם, רצועת ביטחון של חיזבאללה הוא יצר בתוך ישראל. נגמס כבר מהדבר הזה, הגיע הזמן לתקוף בלבנון, היום, לא לחכות למחר, לתקוף בלבנון, להשיג את חיזבאללה משם, אין מצב שחיזבאללה ישלוט בישראל. גם להיכנס קרקעית, איך בדיוק לתקוף שם? ברור להיכנס קרקעית, חייבים להיכנס קרקעית, כדי להרחיק אותם מהגבול. אי אפשר להשאיר את המצב כמות שהוא, כמו שעשינו בעזה, זה נסראללה רואה את זה ומבין את זה, צריכים להיכנס ללבנון ולהרחיק אותם משם. אין מצב שאנחנו ניסוג, אין מצב שאנחנו נוותר למדינת ישראל, כי יש איזה כל מיני שיקולים, כן? הצילומים בגבעות של מנהיגי הצבא בכל גבעה בעזה וכל הכבוד לכם ומחיאות כפיים, להיכנס לרפיח, להיכנס ללבנון ולסגור את הסיפור הזה כבר. ראש הממשלה שאתה מעשייה שלו, גם שר הביטחון, הם כושלים בנושא הזה של הטיפול בצפון כפי שאתה רואה? לא, אני חושב ואני יודע את זה, כן, גם משיחות סגורות בחוץ וביטחון, גם אם בארבע עיניים ראש הממשלה היחידי שדורש להיכנס היום לרפיח, זה ראש הממשלה מול האמריקאים, כמו שעומד מול אובמה, היום מול ביידן. והאמריקאים כל כך דואגים לישראל, צריכים לשחרר אותנו מהדבר הזה. והיחידי בהנהגה היום, בהנהגה הביטחונית, שאומר שצריך להיכנס לרפיח, זה נתניהו, הוא אומר זה גם בכל מקום, מעל כל במה. מה זה אומר? הוא ראש הממשלה, למה הוא לא נתן את ההוראה? אני חושב שאנחנו צריכים שם להתארגן בצורה מסוימת, יש שם 1,200,000 אזרחים שאנחנו צריכים להזיז אותם, כי הם רק יפריעו לנו בלחימה הזאת, יפריעו לחיילי צה"ל, ואנחנו צריכים להיכנס באש חזקה כדי שלא ייפגעו חיילים. אנחנו יודעים איך צה"ל עשה את זה בדרום הרצועה, כך צריך לעשות גם בצפון הרצועה. כמה עמוק צריך להיכנס קרקעית בלבנון לפי דעתך, ולמה נתניהו עדיין לא עושה את זה? שם בגלל התארגנות כנראה, אבל אני אומר עוד פעם, הגיע הזמן לעשות את זה, להיכנס ללבנון. זה לא משנה עכשיו כרגע, אני לא חוסך ביקורת מעצמי, כן? אני לא חוסך מאף אחד ביקורת, ואני אומר דבר אחד, הגיע הקו אדום, עברנו כבר את כל הקווים האדומים, הגיע הזמן להיכנס בנסראללה ולפרק אותו ולהסביר לו מי פה בעל הבית בעצם, של מדינת ישראל לפחות. תודה רבה.